נשימה עמוקה עמוקה, כי אני מאוד אוהבת את זוהיר בהלול. כן, ו? לא קל לי עם השיח שזוהיר מנסה לדחוף אליו. מה הוא אמר ש... תראי, יש, זה נורא מעניין. קשה לי עם משהו מסוים מאוד, שזוהיר אומר אותו הרבה פעמים, ואני אף פעם לא... לא חשבתי שאני אדרש לדבר על זה, אבל הוא אומר מדינתכם. מדינתכם. לזוהיר מאוד קל לדבר באנחנו ואתם. אז צודקים אלה וזוהר... שאומרים למפלגת העבודה, אתם לא מפלגה ציונית, משום שיש לכם חברי כנסת כמו זוהיר בהלול. המבחן של המפלגה שלי הוא לא רק עם כל הכבוד במקומו ובמעמדו ובעמדותיו הפוליטיות של זוהיר בהלול. זה נכון, זוהיר בהלול לא חשוד בזה שהוא אי פעם אמר שהוא ציוני, אבל המפלגה שלי היא מפלגה מאוד מאוד ציונית. הייתה עדיין וגם תהיה. זה הבית הערכי והאידיאולוגי של... כל מי שאני מכירה שיושב סביבי. אבל לא כל מי שנמצא מפלגת העבודה הוא ציוני. אבל רגע, אני רוצה לדבר רגע... או מגדיר את עצמו ציוני. אז זה באמת מורכב. זה באמת שיח נורא נורא מורכב וקשה. אז מי שלא ציוני לא צריך להיות במפלגת העבודה? אז עכשיו זאת שאלה מאוד מאוד לא פשוטה. אני... אז מה התשובה לשאלה הזאת? לא לכל שאלה יש תשובת בית ספר, בסדר? לא לכל שאלה יש תשובה 0 או 1. למה? אבי גבאי היום אמר דברים די ברורים, שמעתי אותו בראיונות ברדיו, שאלו אותו אם הוא רוצה לראות את זוהיר בהלול ברשימה, אז הוא אמר, אני לא מדבר אומנם שמית, אבל הוא לא... הוא אמר, אני גם שמעתי את הראיון הזה, ורשות שהוא אמר באחריות מאוד מאוד גדולה. הוא אמר, א', זה מפלגה דמוקרטית, ואני חושבת שזה מאוד מאוד אחראי מצידו להגיד את זה, וזה נכון. היה ברור לחלוטין שהוא לא ימליץ, הוא אמר, אני רוצה להשפיע על רשימת חברי מפלגת העבודה, זוהיר בהלול לא יומלץ על ידו. הוא אמר משהו חשוב, אני לא יודעת על מי ימליץ אבי גבאי, בסדר? ובואי נחכה עם זה לכשזה יגיע, וזה מאוד יכול להיות שבאמת הוא לא ימליץ לזוהיר בהלול, אבל אני רוצה להגיד משהו, הוא אמר, מפלגת העבודה היא לא מפלגה, היא לא בית לאמירות מאוד מאוד קיצוניות, היא באמת מפלגת מרכז שמאל. אני אמרתי את זה פה באולפן הזה עשרות פעמים. וזוהיר בהלול קיצוני? אני לא חושבת שההגדרה קיצוני היא, ההגדרה היא השאלה שאני שואלת את עצמי. אני שואלת את עצמי שאלה אחרת. אני שואלת את עצמי, האם זוהיר ידע לאיזה מפלגה הוא מגיע כשהוא בא? עכשיו, זה קצת, את יודעת, כאילו בחוסר כבוד. לא, לא, אני חושבת שלא זאת השאלה. סליחה שאני אומרת לך את זה, אבל נדמה לי שלא זאת השאלה. מפלגת העבודה במשך שנים חזרה אחרי קולם של המצביעים אזרחי ישראל הערבים. אנחנו זוכרים את המאמץ אז שעשה בשעתו פואד בן אליעזר ואחרים, כדי לקבל קולות מהמגזר הערבי. אז פתאום כשאדם כמו זוהיר בהלול שקיבל קולות גם במגזר היהודי וגם במגזר הערבי, לא חשוב, זה לא כל כך חשוב. לא, נכון, אבל הוא משמיע את קולם, הוא משמיע את קולם. אי אפשר להחזיק במקל משני קצותיו. מה זאת אומרת? כי צריך לדעת, הוא גם וגם. אני אגיד לך, לא. לא שירבית, אבל גם וגם. נשאל את השאלה, את מי אתה מייצג. אני תופסת את עצמי כמי שמייצגת את כל הציבור הישראלי, וזה כולל בתוכו גם ערבים. לא, מה פתאום? אני כוללת בתוך זה גם את הערבים ואת הדרוזים. עכשיו, זה ברור לגמרי שהחוויה והנרטיב שלהם בחלק מהנושאים הוא שונה מאשר החוויה והנרטיב שלי. שהצהרת בלפור בשבילם היא לא איזה מסמך מכונן עד כדי כך שצריך לציין אותו. אבל לא, אז אף אחד הרי לא היה אומר לזוהיר בהלול כלום אם הוא לא היה מגיע, נכון? הרי זוהיר בהלול החליט, הוא קיבל החלטה לצאת חוצץ כנגד האירוע. זה לא אותו דבר. יכולתם להכיל את השונות הזאת? קודם כל, אני לא מרגישה שלא הכלנו את השונות. אני חושבת שאנחנו, זוהיר רצה לעורר ויכוח, והוא עורר ויכוח. סליחה? זוהיר רצה לעורר את הוויכוח, זה בסדר, זה לא בפעם הראשונה שהוא מעורר ויכוח. את הזכרת בריאיון איתו את הנושא של המחבל מחברון. זה גם אירוע, הנה, ואז אני רוצה להזכיר לך. אז אני לא זוכרת שאנחנו שתקנו, שאנחנו מיד תקפנו אותו. אני נורא מנסה להכיל את הנרטיב השונה. אבל אתם לא יכולים לבוא אלינו בטענות אם זוהיר רוצה לעורר ויכוח ודיון. זה לגיטימי, אבל יש לזה מחיר. זאת אומרת, והמחיר הוא בצד השני שאנחנו גם משיבים. ומפלגת ומה העבודה. ומה התשובה? והתשובה האמיתית היא שמפלגת העבודה היא מפלגה שתחגוג ותציין את האירוע המשמעותי הזה של הצהרת בלפור. יש מקום ברשימת העבודה לכנסת. גם לזוהיר בהלול, או שהוא צריך לדעת איך לחפש מפלגה אחרת? אני בכלל שואלת את עצמי את השאלה, היא לא קשורה לזוהיר בהלול, עם כל הכבוד, אני לא מחליטה. למה שהוא מייצג, לרעיון שהוא מייצג. אני חושבת, אני רוצה להגיד לך משהו, הרבה פעמים אני מדברת על הישראלים ופלסטינים, כי על זה שיום אחד אנחנו נצטרך לעשות קצת כמו ועדות האמת והשקר, שהיה בדרום אפריקה, זאת אומרת, נצטרך יום אחד לספר את הסיפור האמיתי, אבל צריך גם לכבד את זה, שיכול להיות שעוד לא בשלה השעה, ושאנחנו עדיין מותקפים, ואנחנו ראינו אתמול מה קרה בעזה, וצריך לדבר על הדברים האלה גם בגילוי לב. איך זה רלוונטי למה שאומר לזוהיר בהלול, שאומר אני נציג של 20% מאזרחי מדינת ישראל? אני ישבתי היום עם זוהיר בהלול, עם נציגים מהפרלמנט האירופי. ואנחנו הקשבנו לו, ואנחנו כמובן, היה לו את כל המקום ואת כל הכבוד לדבר שם בישיבה שניהל יעקב פרי.
קולו נשמע ברמה, על איך הוא תופס את הזהות הפלסטינית, עם כל הכבוד, דעתי נשמעה בצורה שונה מאשר שלו, והוא, את יודעת משהו? כנראה שגם את הדרך שלי לא קל להכיל. אז אנחנו נצטרך באמת להתמודד לא עם השאלות האלה. אני לא שמעתי את זה ממנו, אני שמעתי שהוא מקבל לחלוטין את העובדה שזאת מדינה יהודית. לא, רגע. שיש רגע. בה רוב יהודי. כן, אבל צריך למצוא גם מדבר, את המקום לאזרחי ישראל. הרי בתפיסה, בתפיסה שלי אני גם מאמינה בשתי מדינות ושני עמים, בהיפרדות מהפלסטינים, הרי אני מאמינה באותם דברים. אבל זוהר בעלול בסוף... אז איפה הוויכוח איתו? אז אני אגיד לך משהו. לפעמים הוא לוקח את השיח למקום שבו אני מרגישה שהקול שלנו כמפלגה שבאמת יש לה מניות יסוד בבניית המדינה הזו בציונות, הקול שלנו פתאום לא נשמע. זה מטשטש. אני אגיד לך מה. מפריע לכם שהוא גורם לכם להתנצל כל פעם כשאומרים לכם אתם לא מספיק ציונים. את הרגשת שאני מתנצלת עכשיו? כן. אני לא רגשת שאני מתנצלת. ולא בפעם הראשונה שמפלגת העבודה שקראה לעצמו בהרכב יחד עם ציפי לבני, המחנה הציוני, כל הזמן צריכה לתת מענה לך. זה לא כיף, תקשיבי שנייה. לך שאומרים לכם שאתם בעצם... אבל אורית, יש עוד אמירות שנאמרות מצד חברי כנסת במחנה הציוני, שלא כולן נוחות לנו ואידיאליות ונעימות וכיפיות והכל. אבל לא כל אמירה היא, נקרא לזה, מטריסה, כן. או מותחת את גבולות השיח למקומות שבהם אנחנו כבר שואלים, רגע, בואו, מפלגת העבודה היא מפלגה ציונית, יהודית, אנחנו רוצים ישראל יהודית ודמוקרטית, וזה בעינינו תלוי גם בהיפרדות מהפלסטינים. אבל עם כל הכבוד, אנחנו את אופיינו ואת הערכים הבסיסיים כן, שמלבים לא אותנו ביקש, לא שינינו. כן, הוא לא ביקש ממך לשנות לא את שינינו. הערכים, אני לא שמעתי לנו בקשה, אבל עוד מילה אחת על הדברים שהוא אומר על אבי גבאי, הוא אומר, אבי גבאי הופך את מפלגת העבודה לליכוד ב'. אני לא מסכימה איתו. אני אמרתי את אותם דברים באולפן הזה, כמו שאמרתי כבר. אמרתי דברים בהקשרים אחרים. את אותם דברים גם קודם, עם כל הכבוד לאבי גבאי, שהוא עכשיו, הוא יושב ראש המפלגה מאז חודש יולי. אני הלכתי לשומרון, אני הלכתי לגוש עציון, אני הולכת לכל מקום שבו אני יכולה לנהל שיח. אני... זה הבית שלי, אני מכירה את הבית, את יודעת מה שאני אגיד זה ככה, אני מכירה את הבית שלי. הוא לא הולך ימינה, הוא לא פוזל ימינה, אני לא, מרגישה, אני לא מרגישה שהוא פוזל ימינה, הוא מדבר בערכים, בערכי היסוד של מפלגת העבודה. אנחנו לא מחפשים לדמות לאף אחד, ולא, זה, אנחנו עדיין מחזיקים באותה תפיסה שאומרת, היפרדות מהפלסטינים, מדינה יהודית ודמוקרטית, מדברים בלי להתבייש על כך שאנחנו יהודים, מדברים על ציונות בלי להתבלבל, בלי להתבייש. לא יודעת, זאת מפלגת העבודה, אני מצטערת, זאת מפלגת העבודה, גם אם זה לא נוח למישהו. טוב, אנחנו עכשיו נרחיב את הדיון, נדבר גם על ראש הממשלה לשעבר יצחק רבין, במלאת 22 שנה. תגידי ראש הממשלה לשעבר, ראש הממשלה זכרונו לברכה. לא לשעבר. בסדר. סליחה. אוקיי, לא, זה כי זה פשוט עושה לך. כי במודעה של מפלגת העבודה לא כתוב אפילו שהוא נרצח. נכון. אני לא ראיתי את המודעה, אבל הוא לא הוחלף. אז אנחנו נראה לך את המודעה. הוא לא הוחלף בדרך דמוקרטית. זה נכון, הוא לא הוחלף בדרך, אבל זה מעניין שזה הדבר היחידי שהקפיץ אותך, ולא המודעות שהתפרסמו בימים האחרונים לקראת העצרת וטקסי הזיכרון. אני אצרף אלינו גם את פולי ברונשטיין, מנכ"לית תנועת דרכנו. זו התנועה שהשנה מארגנת את העצרת המרכזית בשיתוף עם תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל. במוצאי שבת הקרובה, נכון. וחבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד, שלום גם שלום, לך, שכבר אמר, יום של למה... פנים, לא כל יום הוא יום של אורית, אני אורית. אורית, סליחה, כן. אורית, אוי, אוי. הערת פנים כנראה לא מי יודע מה. והילד יקירתי ופולי. טוב, כן. אבל תכף נחבר אותך גם לאירועים האלה, ונתחיל דווקא עם תנועת דרכנו, מפקדים למען ביטחון ישראל. פרסמתם מין מודעה שהייתה מודעה שהקפיצה הרבה מאוד אנשים, ואז נציג אותה אולי, ואז אפשר יהיה לראות אותה. בארבעה בנובמבר זוכרים, אנחנו עם אחד, מוצאי שבת, כיכר רבין, עצרת המונים לזכרו של ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה. וזה. בוא נתחיל מהרקע. מישהו לא חשב עד הסוף? קודם כל כן. על כל הטקסטים, אני אסביר. קודם כל נתחיל מההתחלה. אנחנו... או שנתחיל מהסוף, דווקא במודעה מתוקנת? לקחנו על עצמנו... קודם כל כן. המודעה תוקנה מאז בנוסף 22 שנה לרצח ראש הממשלה. צריך להגיד שכבר שבועיים אנחנו מסתובבים בכל מקום בארץ, מחלקים פליירים וגלויות שכתוב עליהם, שאנחנו מבקשים מהאנשים לבוא לכיכר כדי לציין 22 שנה לרצח ראש הממשלה. זה אמנם לא הופיע בסלוגן, זה הופיע בטקסטים, הופיע באתר, הופיע בעמוד האיבנט. כן, זאת אומרת שאנחנו... אנחנו רואים עכשיו גם את המודעה המתוקנת. חד משמעית לא ניסינו להדחיק את העובדה שהוא נמרצח, להפך. לקחנו על עצמנו הורית השנה את ארגון העצרת, כי הרגשנו שרצח ראש הממשלה הפך להיות נחלתו של חלק מסוים בציבור, של השמאל, ולא יכול להיות שאירוע כל כך טראומטי, אירוע שהוא שפל שכל תלמיד במדינת ישראל צריך ללמוד, לא משנה מאיזה קבוצה בישראל הוא מגיע, הפך להיות משהו שקבוצה שלמה פשוט
בגלל שהיא מרגישה שהוא אשמה, בגלל שהיא אשמה שהוא הודרה, לא מציינת אותו. זה נראה כאילו הוויכוח הזה לא הסתיים מ-5 בנובמבר ועד היום. לגמרי. כלומר, זה לא שעכשיו גיליתם שיש קבוצה מסוימת שמרגישה שהיא לא חלק מהסיפור, אלא... אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא יודעת מה זה גיליתם. אני יכולה להגיד לך, אני באופן אישי. בסדר, אני לפני 22 שנה הייתי סטודנטית צעירה והייתי בכיכר. ואני זוכרת בדיוק איך זה הרגיש להיות בכיכר, ואת ההרגשה שלעולם לא עוד, אסור שנרשה שדבר כזה יקרה עוד פעם. בסדר? אז אני לא לוצאת, לא אני ולא התנועה שלי על כתפיי את הדבר הזה, אבל כשנקרא בידינו ההזדמנות לקחת את האחריות הזאת, כי צריך להגיד, בשנה שעברה כמעט לא הייתה עצרת, אנשים הבית צריכים לדעת את זה. מפלגת העבודה ברגע האחרון, ברגע האחרון, מפלגת העבודה, 4 או 5 קיבל על עצמו את ה... כדי שהכיכר לא תהיה ריקה, ושלא תהיה בושה כזאת עליך, ולכן השנה לקחנו את האחריות הזאת, אבל גם במקום... מי צריך לקבל על עצמו אחריות ולארגן את האירוע הזה? קודם כל ממשלת ישראל, בעיניי זה דבר ממלכתי. אז אני שואל אותך, חברת הכנסת ורבין, אני רואה שאת נרגשת כאילו... אז אני אתן לך להירגע שנייה, אבל כאילו לא חלפו 22 שנים מאז... כאילו לא חלפו 22 שנים, אבל... אני פשוט ארגנתי בעצמי 14 עצרות עם עוד קבוצה מדהימה של אנשים, ואף אחד לא יודע איזה דילמות עברנו תוך כדי השנים האלה, של איך מביאים את אותו ציבור שמרגיש מודר, של איך עושים את זה... פוליטי זה חייב להיות, הרי הוא נרצח על דרכו הפוליטית, אבל איך עושים את זה? לא מפלגתי. אנחנו הבאנו שרים בממשלת ישראל, אנחנו הבאנו לשם פעמיים את הנשיא קלינטון, אני מביעה את הערכתי מעומק הלב, ותנועת מפקדים ולמען שלום ולדרכנו את זה שהם לקחו את הכיכר, ואני שמחה שיהודה היקר, והוא חבר שלי, קרא לכולם, לכל חברי הכנסת לבוא לכיכר, אבל אני, ואמרתי את זה בשנה שעברה פה במליאה, כי יולי אדלשטיין עשה מחווה מאוד גדולה עבורי ונתן לי לסגור מעגל, אני רוצה להגיד לכם משהו. לחבר, לחבק, אנחנו עם אחד כן. לא במחיר של השכחה של מה שקרה לפני הרצח, כי המחיר היה כבד מדי, כי אני מפחדת מאוד שרצח כזה יכול לקרות שוב, ואני אומרת ואני קוראת מעל כל במה מאז שבוע שעבר, אבל לא בפעם הראשונה, שאני רק מבקשת שישמרו נשיא המדינה, כי אני אומרת לכם, הקולות הם אולי לא אינטנסיביים באותה מידה, הם לא מאורגנים באותה מידה, אבל הם שם, ואני מתחננת לפני כולם, בגלל זה אסור להשכיח את הרצח, בגלל זה אסור לשכוח את ההסתה, זה הכל. לא ביקשנו חסך לי, אני חושב שהכיכר שכל משבצת, בכיכר שאני מדדתי אותה אלפי פעמים במור רגליי, אני מבקשת שכולם יגיעו לכיכר הזאת, אבל אני מבקשת גם שבמחיר הזה, אסור לשכוח את ההסתה. אני ביום 5 אהיה באולפנה באופרה יחד עם בצלאל סמוטריץ', כי זה חשוב לדבר עם מי שירגיש מודר מהזיכרון. אבל כדי שאנחנו לא נרגיש מודרים ממה שקרה, בבקשה, בבקשה, ולמה... אל תיבעלו מזה שמדברים על ההסתה, אל תיבעלו. למה את אומרת זה לחבר הכנסת גליק? כי יהודה ואני, שאנחנו באמת חברים מאוד מאוד קרובים, מתווכחים כבר כמה ימים, על איך עושים זיכרון. וצריך להגיד את האמת, אנחנו מדינה צעירה, בת 70 שנה, שב-70 שנה האלה כבר נרצח פה ראש ממשלה, צריך להגיד בארצות הברית שזה קרה. ארצות הברית, למרות שכשלינקולן נרצח, היא הייתה, גם לא הייתה מאוד מאוד מבוגרת, אבל היא, כשקנדי נרצח, היא כבר הייתה יותר בשלה להתמודד עם הזיכרון. פה אנחנו לא באמת, באמת ידענו להתמודד. גם אנחנו, הנה, אני אומרת, גם אני, שאני הייתי מנכ"ל עמותה להנצחת רבין, לא בטוחה שאני ידעתי להתמודד בכל הכלים. איך מתמודדים עם ראש ממשלה שצריך להנציח אותו? איך אתה עושה את זה? איך אתה לא מדיר? מה, אני חושבת שהדתיים הרגו את רבין, חס וחלילה. אבל אני גם לא מוכנה, באמת אני אומרת לכם, וזה גם אתם צריכים, בשם הממלכתיות, בשם העם אחד, גם אתם חייבים להגיד את ההסתה, אסור לשכוח כדי שהיא לא תחזור על עצמה לעולם. חבר הכנסת גליק. טוב, קודם כל, אי אפשר להיות אדישים, ובאמת הילד היא חברה. היא חברה, וחברה טובה. אבל אני רוצה לומר מילה מאוד מאוד טובה, והערכה רבה לתנועת דרכנו ותנועת המפקדים למען ביטחון ושלום. ביטחון ישראל. למען ביטחון ישראל, סליחה. שזה שני גופים שיש להם אג'נדה פוליטית מאוד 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 ברורה, ואף על פי כן, הם מצאו לנכון לשים כרגע בצד את האג'נדה הפוליטית ולדאוג שהעצרת השנה, בניגוד למה שהיה בשנים קודמות, תהיה עצרת תחת כותרת כולנו עם אחד, ותהיה עצרת מכילה. באמת? אני במשך 21 שנה רציתי לבוא לעצרת. כל אחד יכול להסתכל על זה איך שהוא רוצה, אבל אני חושבת שלבוא ולהגיד סליחה... מה הופך את העצרת? מה, זה שלא כתבו במודעות מלכתחילה לזכרו של ראש הממשלה שנרצח, זה הופך את זה לעצרת מכילה? לא, לא,
כלומר, לטשטש את העובדות ההיסטוריות? לא, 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 אף אחד לא דיבר על טשטש את העובדות ההיסטוריות. אין אף אחד במדינה הזאת. אז מה זוכרים? אז בוא, אז אני מוכן לומר איך אני רואה את זה. מה אתה זוכר? א', אני הייתי שם, לא הייתי שם באותו ערב, אבל אני הייתי פה בארץ, גם בכל התקופה שלפני, וגם באותו ערב, וגם עוד באותו לילה ישבתי כמה שעות טובות, הייתי מורה בבית ספר, ודיברנו איך אנחנו מאבדים את הדבר הזה. אבל במשך 21 שנה אני רציתי לבוא לעצרת, ופעם אחר פעם, התחושה שלי, כמו שלילד יש תחושות, גם לי יש תחושות. התחושה שלי הייתה, אל תבוא לפה, אתה אשם, אתה רצחת. אתה גרמת לרצח הזה, לך מפה, אתה אשם, אתה אשם. עכשיו, בטח שיש... אתה בגלל שאתה איש ימין? מה? בגלל שאני עם כיפה, בגלל שאני איש ימין, בגלל שאני מתנחל, בגלל שלא יודע מה, לא משנה. כולל בשנה שעברה. כשבוז'י הרצוג וציפי לבני החליטו להרים את הטקס הזה, ניגשתי אליהם בכנסת פה, אמרתי להם, תעשו לי טובה. תעשו עצרת ממלכתית מכילה. אז עשה לי בוז'י את התנועה הזאת, ואני אמרתי לרב בני לאו, אל תלך, זה הולך להיות עצרת אנטי ביבי. עכשיו, יש היום, גם אז נעשו טעויות, וגם היום נעשו טעויות. ומי שחושב שהשמאל זה מושלם, והימין הוא משמש את הרוע בהתגלמותו, אז אני חולק עליו. נעשו טעויות. נעשו טעויות. אני לא חושבת שזה הוויכוח. ונעשים טעויות גם היום. והפוסטים או ההסתה שאת מדברת עליו, אני לא יודע שההסתה, הדברים החמורים והחריפים שנאמרים נגד נשיא המדינה, נאמרים גם דברים חמורים מאוד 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 נגד ראש הממשלה. וכולנו מחויבים, ואף אחד לא צריך לחפש את הפשעים של השני. כולנו מחויבים. כולנו מחויבים. בסדר, אז כולנו מחויבים לעצמנו. אי פעם, כולל הכרזה המצחיקה, ולכן להבנתי, אף אחד פה לא ניסה להעלים את הרצח, לא, אין אדם בארץ, בוודאי לא דרכנו ומפקדים שחשבו כשהם פרסמו את המודעה הראשונה, להעלים את הרצח, מה פתאום, ההפך. אני מבקשת ממך לא להעלים את ההסתה. ההפך, אבל לא, אבל תפסיקו עוד פעם, גם ההסתה, תראו, בוא, אני מציע שנפסיק לעסוק בהאשמה, בהאשמות. לא, אבל אני ביקשתי, העובדה ההיסטורית היחידה הייתה שיגאל עמיר רצח את ראש הממשלה. זה העובדה ההיסטורית היחידה? לא היה מסע הסתה. לא? לא היה מסע הסתה. אז אני מצטער. לא היה מסע הסתה. אז יש בינינו מחלוקת היסטורית. לא היה מסע הסתה. יש בינינו מחלוקת היסטורית. היו פה דברים נעשו. אז את רוצה, תשמע, יש לי... אתה היית מול בית ראש הממשלה כל יום שישי, כשקראו לו, אנחנו בשנה הבאה נתלה אותך ואת אשתך כמו את צ'אוצ'סקו ואשתו. כולל הפולסא דנורא שנה עשר. והוא עשר. הוא אסר להרחיק אותה משם, הוא אסר להרחיק אותה משם. טוב, אבל בכל זאת, במודעה של מפלגת העבודה, גם כן לא כתוב עם זכרו של ראש הממשלה יצחק רבין, ולא עם ראש הממשלה... כמעט ברור מין שהוא ראש הממשלה נרצח. יש פה ילדים שלא נולדו כשראש הממשלה נרצח. אתה חושב שזה לכולם ברור? יש מישהו שבמדינת ישראל שלא יודע שיצחק רבין נרצח? אני חושבת ש... כולל ציבורים, קודם כל, אורית, למקרה שיש ילד בישראל שלא יודע שראש הממשלה נרצח, תיקנו אתמול את המודעות והעלינו אותם באופן שונה. לא, אני שאלתי על המודעה גם של מפלגת העבודה, שאפילו מפלגת העבודה לא כתבה. זה גם נכון, שגם במפלגת העבודה לא כתבו נרצח, אתמול מאוד כעסו, אבל אז הסתבר שגם את המילה נרצח לא השתמשו בה. אבל אני רוצה להגיד משהו, ולשני חברי הכנסת פה, שאני אגב מאוד מאוד מעריכה, וגם מעריכה את הדיון שהתקיים פה ביניהם, ובכל זאת אני רוצה להגיד שזו הסיבה שביקשנו השנה לקיים את העצרת המונים הזאת, בלי פוליטיקאים על הבמה. כי יש משהו בפוליטיקאים, ושוב, למרות שהשניים שיושבים פה הם לא רק חברים, אלא גם מסמנים באליי ערכים מאוד מאוד יפים, יש משהו כשאתה שם פוליטיקאים, לא יעזור. הם מדברים אל האלקטורט שלהם, הם מדברים אל הבוחרים שלהם, ואנחנו רצינו להביא לכיכר פעם אחת שיח ישראלי שלא מתבצר בתוך מחנות, ולא עסוק כל אחד בלדבר רק אל הקבוצה שלו. אז מי ידבר? עסוק בלהקשיב גם לקבוצה השנייה, ולהבין איך בכלל הגענו למצב כזה, שאף אחד לא... רגע, אומר את האלה, עשינו המון הצהרות כאלה. נכון. אז קודם כל, אי אפשר להפסיק. אי אפשר להפסיק בגלל שאחרת אין תקווה. לא, אי אפשר להמשיך באופן שבו. מי האנשים שידברו בכיכר? רק שירה בציבור, עם כל הכבוד, זה ערב הווי. זה לא, אנשים, זה לא היום נפרסם. מהלך שנוגע באמת במחלוקות ובניסיון לגשר על הפערים. קודם כל, אני מאוד אוהבת איך כולם יודעים כבר מה הולך להיות לא, בכיכר. לא, אז אני שואלת אותם, את לא משיבה לי. שזה יוזכר וזה לא יוזכר. מי אמור לדבר? מה יהיה סדר היום של העצרת? מי שידברו בכיכר, והלכנו על עצרת שמביאה את כל הגוונים של הקשת הפוליטית. שמות. אבל... אנחנו את השמות נשחרר במהלך היום ומחר ומחרתיים בהדרגה. את יכולה להתחיל מחר עכשיו, אצלנו באופן.
לא. לא? אני יכולה להגיד לכם שיש שורה של אומנים מהשורה הראשונה, צעירים ומבוגרים יותר, כאלה שממש מייצגים כל מיני סוגים של... סליחה, אומנים זה אווירה. זה לא זיכרון. קודם כל, זה גם זיכרון, וזה גם אווירה, והאווירה היא חשובה. למה היא חשובה, אורית? כי הסיפור הזה, שגם מבחינת האומנים וגם מבחינת הדוברים, החוויה שיעבור הבן אדם שבא לכיכר, שכל האנשים בכיכר וכל האנשים על הבמה מייצגים עבורו את ישראל היפה, את התקווה, את הביחד. תעשו אירוע כזה של כולנו, איך אמרתם, אנחנו עם אחד, לא ב-4 בנובמבר, תעשו את האירוע הזה ב-1 בינואר, וב-4 בנובמבר תדברו על הרצח. את יודעת על כל הכעס הזה, על הסיסמה הפרווה, הנוראית, המתקרנפת הזאת של אנחנו עם אחד, שהסתבר אגב שזה היום הדבר הפרובוקטיבי יותר בישראל להגיד שאנחנו עם אחד, זה מבטיח לך התנפלות מימין ומשמאל. זה לא זה מבטיח שהכיכר תהיה מלאה, וזה הכי חשוב. זה מאוד חשוב, זה מאוד חשוב, אני מסכימה. אני רוצה להגיד משהו. מאיפה באנו עם הסיפור הזה של אנחנו עם אחד? למה בחרנו את זה? כדי להתחמק מהעובדה כיתוב שהשיסוע, שההסתה, אגב ההדדית, היא זאת שהביאה מלכתחילה לרצח רבין. בוודאי שהיא הדדית. מה הייתה הסתה משמאל כלפי הימין? אני לא יודעת מה הייתה. אני לא יודעת מה הייתה. לא, את אומרת משהו שאורית. אורית, יש לי טענה, אני רוצה לטעון אותה עד הסוף. בבקשה. אנחנו פרסמנו סרטון, אני קוראת לכל האנשים שצופים בנו להסתכל על הסרטון, כבר למעלה מחצי מיליון ישראלים צפו בו. הסרטון הזה מדבר מצד אחד על כמה שאנחנו יפים וחזקים ויכולים, בסדר? וגם מצד שני, כמה לפעמים אנחנו יכולים להיות כועסים וקיצוניים ומסיתים. והתמונות שם הם של רבין, אבל הם גם של ציפי ובוז'י במדי אס-אס, וגם של הילד שקד במדי אס-אס. ואנחנו לא יצרנו את הפוטושופ הזה, הוא קיים ברשתות. ואת יודעת מה? אני אספר לך משהו מעניין. היום, תקראי לזה הסתה, לא הסתה, הוציא פעיל שמאל, את הכרזה שלנו, שבה כתוב אנחנו עם אחד, ומופיע יצחק רבין, ובפוטושופ הכניס גם את יגאל עמיר, כאילו מדובר בעצרת לזכרו של רבין מצד אחד, וכדי לשחרר את יגאל עמיר מצד שני. אז אני רק רוצה להגיד, הקולות האלה, שאין להם שום יכולת להכיל שום קבוצה אחרת בציבור שהוא לא הם, זו הסיבה שיום השנה לרצח רבין, זה היום לדבר על עם אחד. אנחנו לקראת סיום, אני רוצה לשאול את שני חברי הכנסת, כיוון שבאמת, 22 שנים מתווכחים על העניין הזה, זה לא, הוויכוח הזה לא תם. איך זה שאין אירוע ממלכתי אחד, מסודר, בבתי הספר זה הכי קל אגב, כי מוציאים הנחיה, קבעו בחוק, שלא עושים את זה. נכון, קבעו בחוק, יש חוזר מנכ״ל, בסך הכל זה די מסודר העניין הזה. השאלה היא איך זה שאין אירוע שהוא אירוע ממלכתי של ממש, אני לא יודעת אם אפשר להשוות את זה לאירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולאירועי יום הזיכרון לשואה ולגבורה, כאילו לדברים האלה, למה לא מסדו איזה משהו אחד שסביבו? קודם כל, אני חושב שהזכרתי קודם שהתהליך של הניסיון באמת לראות איך מגשרים על המקום הזה, אפילו על הוויכוח על העובדות ההיסטוריות, בסדר? איך אתה מגיע למקום שבו אתה יכול, אני לא הייתי יכולה לנאום, את הנאום שנסעתי לפני שנה, לא הייתי יכולה לנאום לפני 10 שנים בכנסת. זאת אומרת, המסוגלות הרגשית משתנה. עכשיו צריך, ופתאום החיפוש אחר הגשר, צריך להגיד משהו, אני הייתי במצב של פולי כל כך הרבה פעמים, אני מבינה את הקושי, של איך אתה באמת מייצר במה שמשאירה משהו אצל האנשים. אני מתפללת ומקווה שזה מה שאנשים ירגישו, אבל בסוף אני גם אמרתי לפולי ולאנשים, מה שחשוב זה שהכיכר תהיה מלאה, ואני אפגש שם עם יהודה, כי אני חשוב לי שאני אהיה שם גם ביחד, אבל אני רוצה להגיד, אני בטוחה שהטקסטים ייסו גם את הנושא של הרצח, את המלחמה על הדמוקרטיה ואת מניעת האלימות וההסתה, שזה מאוד מאוד קריטי בעיניי. ולמה אין אירוע ממלכתי? בסוף המדינה, תראי, מרכז רבין הוא מרכז מדהים. אבל הוא מרכז רבין. רגע, צריך להגיד משהו. עוברים שם למעלה מ-100,000 ישראלים בשנה. תלמידים, חיילים, אנשים. מי שהיה שם זה לא מאוזוליאום, זה מקום מדהים, זה הסיפור הישראלי בהווייתו. ולכן, אני נסה לתרץ כאילו עבור הממשלה שאני לא חלק ממנה היום, למה לא החליטו באמת לקחת ולעשות איזה אירוע ממלכתי. שנה שעברה אני חושבת שהנשיא שקל לעשות משהו כזה. אני, את יודעת מה, אני, אולי לשנה הבאה, אני מקווה שאולי זה... חבר הכנסת גליק, מילה אחרונה שלך. קודם כל, אין ספק שהטראומה והפצע עדיין פתוח. וכנראה שלוקח זמן כדי לעצב איזשהו משהו ממלכתי, צריך טיפה יותר להתרחק. יש אירוע ממלכתי בהר הרצל. לצערי, מושב הכנסת בשנה שעברה בוזה על ידי גורמים מכיוונים שונים שלא הצליחו להתאפק. אולי מה שפולי אמרה שחברי כנסת לא יודעים להתאפק, אבל אני כן רוצה לסיים במילה טובה מאוד לאישה יקרה מאוד, שקוראים לה דליה רבין, שהיא באמת בשנים האחרונות, למרות שהיה לה את כל הסיבות שבעולם, ליצור קרע בעם, היא
עשתה את זה, ממש התגברה מעל ומעבר כדי לתת את האופי הזה, ואני כשהתגייסתי השבוע למען הדבר הזה, אמרתי אני עושה את זה לכבודה של דליה, שבאמת מגיע לה מה שהיא עושה וזוכרת את, ומשפיעה על החברה הישראלית כולה. חבר הכנסת יהודה גליק, חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, פולי ברונשטיין, תודה רבה לשלושתכם. אנחנו בזה חותמים את האולפן הפתוח. תודה לרפאל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. הפסקה קצרה, ובשלוש וחצי אנחנו חוזרים לקראת מליאה. להתראות.